שבת חורפיים קרים. אחרוני המאחרים בנשף כבר חזרו לביתם, ולישנים נדמה ששינה בשבת רק היא בלבד תענוג. לאלה המתאספים כאן עונג שבת אחר לגמרי. כאן, בשכונת נחלת ציון או בשכונת הבוחרים בירושלים, מתאספים אנשים, ובמשך שעות ארוכות עד שעת שחרית, בסביבות 7 בבוקר, 4 או 5 שעות, שרים שירי קודש. מנהג כזה קיים אצל יהודי מרוקו בצורה אחת, ובאופן שונה קצת אצל יהודי ארץ ישראל וסוריה, כמו שאנו מקיימים כאן בבית הכנסת הזה. מנהג ישן ויפה הנמשך עד עצם היום, הלילה הזה.